אני מקווה שיום ההולדת שלך, שלך, זה יום מיוחד. ביום הולדת כמובן אנחנו חוגגים את העובדה שאלוהים נתן לנו חיים, אנחנו חיים, ולמרות שלפעמים אם יש עוד שנה אנחנו מרגישים קצת יותר ישן, קצת מה זה שהייתי מעדיף להיות צעיר, אבל אני לא מרגיש ככה. אני אוהב את הגיל שאלוהים נותן לי עכשיו, ובעצם בימים האלה אני, תודה לאל, אני אמור לחגוג יום הולדת מספר 66. ו-66 זה מוזר לחשוב על הגיל הזה, כי אני לא בדיוק מרגיש 66 בפנים, אבל זה מה שכתוב על תעודת לידה שלי, ואני יודע שאני לא צעיר כשאני רואה את הפנים שלי במראה. שלום, אני איתן שישקוף, וטוב להיות איתכם שוב פעם. מקווה שאתם נהנים מהשידורים האלה. אנחנו מנסים באמת להביא לכם חיים, משמעות, עזרה, עידוד מכתבי הקודש ומכל הלב. היום הייתי רוצה לדבר על הנושא הזה. מה תהיה המורשת שלי? מה אני אשאיר לדור או דורות הבאים? ובעצם אני מבורך, כי אני כבר רואה לא רק את הילדים שלי, אלא גם הנכדים שלי. ובעצם אחרי הזמן זה באולפן שלנו, אני מתכוון לנסוע ולבלות עם הנכדים שלי. כי אני אוהב אותם ואני רוצה לתת להם מה שאני יכול. אז מה תהיה המורשת שלך, שלך? מה אנחנו נשאיר לדור הבא או דורות הבאים? אני רוצה לדבר על זה היום. בעצם הייתי בגרמניה לא מזמן, ושם היה לי זמן מבורך עם חבר, אח במשיח, והבן אדם הזה הוא ירש מאבא שלו, ובעצם אבא שלו מאבא שלו, זאת אומרת שזה בא מהסבא של החבר שלי, מורשת, אזור גדול ובית גדול ודברים שהוא לא, הוא לא עבד כדי לקבל אותם. ופתאום הוא מצא את עצמו עם משאבים גדולים, עשירים. ואז השאלה הייתה, מה הוא יעשה עם המורשת הזו? מה הוא יעשה עם מה שהוא קיבל? ואני חושב שיש לנו שאלה, מה אנחנו נעשה עם מה שקיבלנו ומה אנחנו ניתן לאלה אחרינו? קראתי פסוק בתהילים מספר 90, שהפסוק אומר שאלוהים נותן לנו 70 שנה או לסיבה הכוח 80. אז אנחנו יודעים שיש אנשים שהם חיים מעבר ל-80, אפילו ל-90, אפילו ל-100. אבל מה שאלוהים אומר, מה שאני רואה את זה, הוא כתב את זה לפני 3,000 שנה, כן? התהילים. אז זה גורם לי לחשוב, רגע, אם אני עכשיו הופך להיות בן 66, 70 פחות 66, מה זה? 1, 2, 3, 4 שנים. זאת שאלה רצינית. אם יש לי רק עוד 4 שנים, בעצם אני לא יודע אם יש לי עוד יום, אבל סביר להניח, כן? אבל 4 שנים זה לא הרבה זמן. מה זה? ככה, זה פשוט עובר כל כך מהר. אבל אם יש לי רק עוד 4 שנים לחיות בחיים האלה,
עם אשתי, עם הילדים ונכדים וקהילות וחברים, מה המטרות הכי חשובות? מה אני רוצה לעשות עם הזמן שאלוהים נותן לי? זאת שאלה מאוד רצינית. כי לפני רק חודשיים, אשתו של החבר הטוב שלי, משה, אשתו קטיה, היא הלכה לעולמה, היא הלכה להיות עם ישוע, לנצח. היא לא פה, היא נפטרה. ואנחנו היינו ביחד יותר מ-30 שנה, אז זה היה באמת באמת שוק. זה היה מאוד קשה. אז דברים כאלה ממש מרימים לפניי את השאלה, מה תהיה המורשת שלי לדורות הבאים? מה אני יכול לתת להם? ישוע אמר במתי כ"ה 25 ככה, כאילו שאנחנו באים לכס של אלוהים בסוף, ושהוא אומר, או אנחנו מקווים שהוא אומר, עשיתם טוב, משרת נאמן, הנה תיכנס לשמחה של אדונך. אני רוצה לשמוע את המילים האלה. השאלה היא, האם אני אשמע את זה? האם אני אהיה נאמן עם מה שאלוהים נתן לי? הוא נתן לי הרבה, הוא נתן לכם הרבה, אפילו שאתם לא תמיד מרגישים, אבל יש לנו עושר. הוא גם אמר, ישוע גם אמר, ממישהו שקיבל הרבה, זה לתת הרבה. כאילו מה שקיבלתי, זה עליי לתת. כאילו זה מה שאנחנו מדברים על מורשת. כאילו מה שהחבר שלי קיבל בגרמניה, עכשיו הוא ואשתו והילדים שלהם, הם ממש אנשים נפלאים, והם נותנים לכל כיוון. הם רוצים לברך ישראל, הם רוצים לברך את השכנים, הם רוצים להקים הזדמנויות לאנשים, הם רוצים לשרת את האזור שלהם. אז בשבילנו זאת השאלה. אלוהים מדגיש את זה גם דרך השם שהוא לקח לעצמו, אני אלוהי, מי? אברהם, דור הראשון, יצחק, דור השני, ויעקב, דור השלישי. זאת אומרת שאלוהים הוא לא רק אלוהי אברהם, הוא גם אלוהי יצחק, הבן של אברהם, הוא גם אלוהי יעקב, הנכד של אברהם. אז זה עלינו להסתכל קדימה, זה עלינו לחשוב כמו אברהם, כמו שאלוהים דיבר על אברהם. אברהם, אני רוצה להשתמש בזרע שלך כדי לברך את כל העולם. אוקיי, איתן, זה קצת גרנדיוזי, אתה לא מדבר במציאות. אבל חבר'ה, למה? למה אנחנו לא יכולים לתת משהו שזה מתאים כדי לברך? אנחנו לא יודעים, זה כמו התמונה הנפוצה של האבן הקטן שנופלת לתוך האגם, שזה פשוט עוד ועוד ועוד. יש העגלים הקטנים שבסופו של דבר מגיעים לשפת הים. אז אנחנו רוצים לחשוב על זה היום. הגעתי לישראל והייתי בן 45 כמעט. זה היה בערך זמן הזה בשנה, בעונה. ולא הרגשתי שהייתי יכול לעשות כלום. הייתי מוכן לחטוף תפוזים. לא ידעתי, לא היה לי מושג. אבל התחלתי באמת להתפלל ולבקש מאלוהים, מה אתה רוצה ממני? אז התחלתי לעבוד עם קבוצה קטנה אחד,
לא יודע, 4-5 איש, מאוד מאוד, קבוצה קטנה בתוך בית מסוים, דירה ישראלית, בגדול אנשים דוברי רוסית, ישראלים חדשים, כמעט ולא הייתי יכול לדבר בעברית. ואז מההתחלה הקטנה ולא כל כך מוצלחת הזו, אז אלוהים עשה יותר ויותר. ותוך זמן מה גם פתחתי עסק קטן עם עוד עולה חדש, ולמדנו הרבה. איבדנו כסף, כן, איבדנו כסף. אני לא כזה איש עסקי כל כך, אבל למדנו והשתלבנו בתוך ישראל. אלוהים ידע מה הוא רצה לעשות. אני לא ידעתי, אבל אלוהים ידע. ואז שלב שלב, אנחנו מצאנו את עצמנו, למרות הנסיבות הקשות, אנחנו מצאנו את עצמנו בהזדמנות. ואז מהקבוצה הקטנה נבו עוד כמה קבוצות. היו לנו שלוש קבוצות. ואז אנחנו מצאנו מחסן כדי לפתוח אסיפה, קהילה, עם מה, 30 איש או משהו כזה. ואז שלב שלב אלוהים הדריך אותנו. וממה שחשבנו, מה, אין משהו הרבה לתת. אנחנו מה זאת מורשת? אנחנו לא חושבים שאנחנו יכולים באמת להשאיר משהו לדור הבא, אבל לאט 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 גילינו שהיה משהו כדי להעביר לדור הבא, והתחלתי לעבוד עם צעירים, יחדתי לעבוד עם בנים ובנות נאמנים, ונתתי מה שהייתי יכול. ואז אנחנו ראינו את אותה הדרך, אותה שיטה שאלוהים השתמש בה בספר מעשי השליחים. אתם זוכרים מה קרה אחרי שישוע חזר לשמיים? הוא השאיר מורשת, אוקיי? על זה אנחנו מדברים. הוא השאיר מורשת אצל השליחים, התלמידים שלו. הוא אמר, הנה הרוח שלי, הנה המשיכה שלי, הנה ההוראות שלי, תעשו תלמידים. ותעשו את העבודה הפשוטה הזאת בנאמנות, ואני אראה לכם מה יהיה ואיך אני יכול להקים את קהילתי. ואז הוא עשה את זה דרך האנשים, מה הם היו, עם הארץ, לא עשירים, לא חכמים, אנשים פשוטים כמו אתם ואני. ואז בסופו של הדבר השליחים, התלמידים הראשונים, היהודים המשיחים הראשונים בארץ ישראל, הם השאירו לנו מורשת שעד היום אני יכול לפנות לספר מעשי השליחים, אני יכול לקרוא על מה שהם עשו. והם התחילו עם כלום, הם התחילו ככה בפחד ופרנויה, והם הסתתרו בתוך החדר שאנחנו אומרים, החדר העליון עם כוח של רוח הקודש. מה, הם היו שם מפני שהם ציפו רדיפה מהדתיים, מהסנהדרין. אבל בסופו של דבר הם השאירו לנו מורשת. אז אני מציע לנו גם להשאיר מורשת לדור הבא ודור אחרי זה. וזאת הסיבה שאני בדרך לבלות עם הנכדים שלי. אני רוצה לעודד אותם, אני רוצה לברך אותם, אני רוצה לשחק איתם, אני רוצה להתפלל איתם, ובאמת לחזק. אז אני מציע לכם גם לגבי הדור הבא, זה השקעה הכי טובה שאתם יכולים לעשות, ולשאול את השאלה, אפילו כל יום, אני לא יודע אם יש לי עוד 4 שנים, עוד 40 שנה, ו...
איכשהו זה כמעט לא משנה לי. אני פשוט רוצה להיות נאמן כל יום. ואני מקווה שלהיות איתכם ככה, דרך השידורים האלה, שזה להיות נאמן, שאני מנסה לתת לכם משהו. אני מקווה שאתם מרגישים את זה. אוקיי, אולי אני לא מלמד בהרבה נקודות, וזה לא כל כך טכני. אני לא מנסה ללמד אתכם את כל העומק של עברית תנכית או משהו כזה. אחרים יכולים לעשות את זה, אבל אני רוצה להביא לכם משהו מהלב. מה תהיה המורשת שלכם לדורות הבאים? מה אתם משאירים לאנשים אחרים? למה אתם חיים? רק להיום או לעתיד? עתיד זה מה שאלוהים קורא לנו באמת להשקיע בעתיד ובדור הבא. תודה רבה שנתתם לי להיות איתכם היום.